תודה למעלה, תודה לירון, לירית, לעמליה, לאורחים הנכבדים, לסטודנטים שלנו. ואני, נושא שלי, לא, נושא שלי הוא הנושא של מחשבות עירורים, מחשבות על הנורמליות. ההורים המגדלים את בנם באהבה רבה היו רוצים לבנות עם בנם יחסים חמים ואוהבים, ולכן הם דואגים לחינוכו התקין של הבן. מקפידים על קשר עם המורים, מקפידים על הכנה למבחנים, דואגים לארוחות סדירות, מקפידים על סדר יום שגרתי. הבן מצידו מקפיד להקפיד. ציוניו טובים בדרך כלל, מתרועע עם חברים קרובים, והוא לרוב ממושמע. במצב כזה שהכל מתפקד כהלכה, מתקתק, ההורים המסורים עשויים שלא לדעת מאום על עולמו של הבן. כשהכל מתקתק וחיי השגרה נמשכים, הם חשים שהם עושים את מלאכתם כראוי. פעמים רבות נמצא שבמשפחות כאלה הבן המתבגר מסתגר יותר ויותר בחדרו, מפסיק להתייעץ עם הוריו ולשתף אותם בחוויותיו. ההורים עשויים לזהות שמשהו בשגרת יומו של בנם אינו תקין. הם עצמם מעירים לו רבות על הסתגרותו בחדרו. ההקדשה יתרה למשחקי המחשב, לרשתות החברתיות, להתנהגויות האלה של הבן הם נותנים משמעות מעולם הניסיון המוכר להם. זו בעיה של כולם, בעיית גיל ההתבגרות, מצבי רוח. הבעיה פעמים רבות היא במה שהם לא שואלים, או לא יודעים בכלל שהם צריכים לשאול. למשל, הם אינם שואלים את עצמם מה חלקנו אנחנו בהתנהגות של בננו. מה קורה עד היום, מה קרה עד היום בחינוך הילד שלא מאפשר לנו לשוחח איתו ישירות, בכנות ולעומק, וליצור עמו דיאלוג אמיתי. מכיוון שההורים מקפידים מאוד על חיי שגרה תקינים, הכל נראה להם בסדר. במיוחד עם ציוניו של הילד, טובים, בסדר. הם אינם חשים מנחת מדרכי החינוך שהם נוקטים, ובדיוק כאן נעצרת החשיבה שלהם על היחסים עם בנם. גם כשהם חשים שמשהו לא מוגדר, המאותת להם שמשהו לא בסדר, הם לא יודעים מה לעשות עם התחושה. דיוי היה אומר שעד שהם לא יפתחו חשיבה שונה על האופן בו הם מבינים מושגים, כמו חינוך, אהבה, קרבה והורות, הם פשוט לא יוכלו לחשוב על היחסים עם בנם. למרות שהם חושבים כל הזמן על בנם, הם לא משקיעים מחשבה על מערכת היחסים והאינטראקציות בינם לבין בנם, ועל האפשרות להכניס ביחסים אלה אהבה, קרבה, חמלה ועניין בילד, בעולמו הפנימי והחברתי. הם אינם מזהים בעיה כללית המשליכה על כל תחומי הפעילות שלהם ושל בנם, מכיוון שהם לא נותנים לאירועים את המשמעות הנכונה. בלשונו של דיוי נוכל לומר כי הורים אלה לא למדו לחשוב על גידול ילדים באופן שיאפשר לאהבה, לקרבה, להתפתח. בלי להבין את הקשר, הם גם פוגעים בהתפתחות האינטליגנציה של בנם. הם לא מרגישים בזאת, בגלל שהוא משיג ציונים טובים, בסדר, ובגלל שהבית מתפקד נכון, לפי האופן שבו הם למדו לחשוב. מחשבתם של ההורים ומערך הניסיון שלהם התפתחו באופן שלא מאפשר הורות מיטבית. למרות שמערך הניסיון שלהם מאפשר הורות שנראית ראויה ונכונה במסגרת מערכת החינוך של היום, מערכת החינוך הכושלת לצערי. המחשבה על פי דיוי דורשת את הקשב לחוסר הנחת, את העניין הבוער במה שמפריע,
ואת העניין הבוער בילד, בצרכיו ובעולמו הפרטי. היא לא דורשת עניין בצורכי מערכת החינוך, בצורכי בית הספר או בצורך לחופף את הילד לצורכי המערכת. ממש לא. מדוע אנחנו ההורים מתנהגים הפוך ממה שדורשת התבונה והמחשבה? הדרישות בבית הספר לעמידה בלוח זמנים, מדדים של מצוינות, כמו גם לחץ של ההורים לעוד ועוד תרגול והספקים, גורמים למערכת ולבוגריה להתמקד בדברים הלא נכונים. דרישה לעמוד בסדר יום החוזר על עצמו, דרישה למשמעת, דרישה להניח בצד את הדברים המעוררים עניין וסקרנות לטובת הלימודים. כל אלה מנבנים במשך שנים ארוכות את היכולת להקדיש תשומת לב לחוסר נחת, לקלקולים, לאי סביעות רצון. כך שאנחנו גדלים, אנחנו והם גדלים להיות בוגרים כאי חושים, חסרי רגישות לבעיות ולאדם סביבנו ולהפרעות בחיי היום יום בכל תחומי החיים. לא הידע שרכשנו גורם לקהות החושים, לא הידע שפיתחנו אל המציאות, יחס שהופנם בנו ובמסגרתו למדנו לזהות את העמידה בלוח זמנים, את ההתייעלות, את כיפוף הרגשות עם הנכון והטוב, יחס אל המציאות הפוגם באינטליגנציה, במחשבה ובמוסריות. יחס זה אל המציאות דורש מאיתנו באופן קבוע להתעלם מהפרעות לשגרה ולסווג הפרעות אלה כלא רלוונטיות בשעה שחשנו בהן. הדוגמאות רבות. אני אתן אחת, כשהילד נדרש להכין שיעורי בית, שנים רבות, משעממים, גורמים לו סבל וחוסר עניין. כאשר הוא נדרש לעשות כמות רבה מהם, אנו דורשים ממנו כהורים לעמוד במטלה הקשה והמייגעת שלא נותנת לו דבר. אנחנו חושבים על הצורך לחופף אותו. לדרישות המערכת שפוגעת בו, במקום לחשוב עליו כאדם שאנו אחראים לטפח ולגדל ולא לפגוע בו. אנחנו מוכנים לפגוע בילדים שלנו למען מערכת שפוגעת בהם ובנו. זה היפוך מחשבה שאותה הפנמנו במערכת החינוך. כמו שאמרה ענת, בספר אנחנו מקדישים מקום רב להסבר כיצד להשתחרר מדפוס ההורות והמחשבה האלה. וההורים, מתחילת הדברים שדיברתי עליהם, הם הורים מנרמלים. בעיקר דאגתם נטולה לנרמולו של בנם, אף שהם לא הציבו לו מטרה זו כמטרה ברורה בחייו. נרמולו. ההורים מונחים על ידי שיקולים ונורמות חברתיות. מדובר בלחץ חברתי עמוק. הדורש מההורים שבנם יהיה בסדר, נורמלי, כמו כולם, ובלבד שלא יחווה נידוי או הוצאה מחוץ למסגרת החברתית המקובלת. מדוע ההורים פועלים כך? מדוע הם אינם חשים שנרמול בנם גורם לו סבל רב, הסתגרות, חוסר רצון לתקשר עם הסביבה, איבוד שמחת חיים לעתים? ההורים לא חושבים על הורות, פשוט מייצגים בלי לדעת את דעת הקהל. זהו קהל מדומיין שנמצא בראש של ההורים בכל החלטה. באיזה בית ספר ילמד בנם? כמה שנים ילמד? באיזו מגמה? הם חושבים על בנם, אך למעשה הם חושבים איך יראו אותו ואותם החברים, השכנים והמערכת. המודלים החינוכיים שהם תופסים כראויים חבויים באיזה ענן הקרוי בלשונו של דני לסרי, דעת הקהל, המרחף מעל ראשם ושולח תזכורות והכוונות ללכת בתלם בכל החלטה הקשורה בחיי בנם. וכשמעשיהם תואמים את דעת הקהל, הם נראים ראויים וצודקים. ההורים שולטים בחיי בנם בסיוע מרכזי של דעת הקהל. דעת קהל זו היא קבוצה גדולה, הקשורה בקבוצה גדולה יותר, כללית יותר,
אחרי ההורים מסתתרים אלפי אנשים שמביטים ועשויים לשפוט אותם לחומרה. מורים, הורים, רופאים, שכנים, בני משפחה, מנהלים, יועצים, פסיכולוגים, מעצבי התנהגות, והרשימה עוד ארוכה. הרודן האמיתי הוא לא המלך ולא אנשי הציבור, הרודן האמיתי הוא תמיד דעת הקהל. ההורים מוכנים לבקור את נשמתם לשגרה, לתקתוק, ולהפעיל יותר ויותר סמכות וכוח כלפי בנם, ובלבד שלא יצביעו עליהם ויאמרו שמשהו אצלם, אצל בנם, לא בסדר. בעייתי, לא תקין, שיצביעו עליו כעל חריג בתחום זה או אחר, במונחים של הנורמות החברתיות. ההורים מוכנים להקריב את בנם על מזבח הנורמליות, ובלבד שימשיך להיות חלק אינטגרלי מדעת הקהל, מאותו ענן המרחף בכל רגע נתון, וקובע מהי דעת הרוב, מה חושבים כולם בסוגיה זו או אחרת. בעשותם זאת הם מחליפים לילד את האישיות. את האישיות האינדיבידואלית, היצירתית, הסקרנית והיוצרת, איתה הוא נולד, הם מוחקים, ומעניקים לו במקומה אישיות אחרת, זהה לצו הכללי של דעת הקהל. החינוך הזה בעצם הוא חינוך למחיקה עצמית. כשהילד יגדל, בכל פעם שמשהו בתוכו ירמוז לו שדבר מה לא בסדר, שיכול להיות אחרת, שניתן לפרוס כנפיים, שניתן לחשוב, הוא ימחק אותו וימלא אותו במה שצריך לעשות על פי דעת הקהל. ההורים שוכחים כל הזמן שמאוד פשוט להיות חריג, לחרוק מדעת הקהל ולדאוג לילדים שלהם. להזכירנו, ההורים הם אנשים חופשיים בחברה חופשית, המכונה חברה דמוקרטית. הבעיה היא שמה שההורים רבים מבינים כחופש, הוא בפועל החופש לשכלל את השגרה, את המוכר והידוע בחיי הבן, הבת, בחייהם שלהם, תוך הפעלת כוחנות והכנעה, שלפי החוק מותר להם להפעיל, ולפי דעת הקהל ומערכת החינוך, ראוי שהם יפעילו. מה ניתן לעשות? מה אני מציע? חשוב לחשוב על הורות כעל סוג של מפגש בין אדם אחד לאחר. כלומר, בין סובייקט לסובייקט. על פי הגישה הפילוסופית הזאת קיימת חשיבות למפגש עם האחר כבסיס להתפתחות וצמיחה. גישה זו מתבססת על הגותו של הפילוסוף עמנואל לוינס, הטוען כי אדם יכול להגדיר את עצמו רק באמצעות מפגש מיטיב ומקשיב לאחר. על פיו רק התייחסות מוסרית כלפי האחר מאפשרת לנו את קיומנו האמיתי והמשמעותי. מפגש זה בין שני סובייקטים, בין ההורה והילד, יוצר לעתים קונפליקט, לעתים מתח דיאלקטי, שכן הצורך של האחד באותו רגע ממש שונה מזה של האחר. קונפליקטים בין הורים וילדים נוצרים בדרך כלל כתוצאה מתהליך הנרמול, אותו הזכרתי קודם. מצב זה גורם לעתים קרובות להורים לנצח את הקרב, להכריע את בנם. התוצאה היא ביטול צורכי האחר, צרכיו של הבן. כל פתרון המנסה לבטל במהירות את המתח על ידי כך שהצורך של האחד משתלט על הצורך של השני, מביא למעשה לניוון האהבה בין ההורה לילדו, לצמצום יכולות היצירה של שניהם ולעצירת ההתפתחות ההדדית. על פי תפיסה זו, הורות מיטיבה אינה מבקשת לצמצם קונפליקטים ושוני או להימנע מהם, אלא לראות בהם הזדמנות להתפתחות ויצירתיות של ההורה והילד. על ההורה, כאן אני מסיים, מוטלת האחריות להשתמש במגוון של אפשרויות תגובה הקשורות בפיתוח כוחות היצירה והמשחק של ההורה. ההורה המשרת את המשימה של טיפוח, אהבה, אמון עם ילדיו, ואינו נדרש לנרמולם בלבד, משחק משחק חינוכי שונה מההורה הדואג להציב גבולות ולהכניע את ילדיו. והפעם ארבע שורות אחרונות, המשפחה ובתי הספר מולידים סמכויות יתר וניצול, ולכן יש צורך לעמוד על המשמר, לראות את העוולות המתרחשות בתוכם ברשות, לעתים מתוך אי הבנה. ועל כן אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, הייתי אומר בכל יום,
האם עשיתי בסמכותי שימוש להכנעת הילד, לנרמולו או לגידולו התקין, טיפוחו ומילוי צרכיו? תודה רבה. תודה.